אז מה כוכבים, אנחנו בעוד סרטון חדש, פותחים של המגה בוקס, יאללה. יאללה, לפני שאני פותח את התיבה, שימו לייק ושימו סאב. יאללה. 7, יצא 7, אוקיי, 6, 5, עם 3 יהיה מהבהב, 3 מהבהב. סקין למורטיס, המסרק הזה, אוקיי. המשך, פין, וזהו. טוב, לא נורא. יש לנו עוד 6 מגה בוקס, בוא נראה מה יצא. יאללה. אוקיי, 3, זה כלום. מה? לא! מה אתה מדבר? מה? סליחה, באמת, אתם לא מבינים, יצא לי 3 וקיבלתי דמות לנזידרית. אתה לא מאמין, אני אשלח לך. אני לא יודע. אני לא מסקר לכם. טוב, יאללה, עכשיו נשארנו רק עוד 5. יאללה. אוקיי, 4. אוקיי, לא יודע מה יצא עכשיו. טוב, כלום. אוקיי, צריך לפחות סיכה. יאללה, עכשיו, נשארנו רק עוד 4. שימו סאב ולייק, רק בגלל שמתי סנדי. תודה לכם המון. ויאללה. 6, אוקיי, 6, 5, 4 מהבהב. סקין לבול, אוקיי, סקין לבול, סבבה, נחמד. סקין סליחה, דיינמייט, כבר, ספין, אוקיי. נשארנו 3 מגה בוקס. בואו נראה מה יצא. 4, 3, 2, ואין מהבהב, לא נורא. 2 האחרונים. יאללה. 3, אוקיי. 2, 1. לא נורא. יאללה. זה התיבה האחרונה. אני מקווה שיצא לי פה משהו מדהים. 3, לא נורא. טוב, אני מעלה.